נציב יום יששכר בן אסתר, רפואה שלמה ברמה חברים ושסע גידים במהרה בימינו אמן. עומק ניסיון העקדה, ריבותינו הגדירו את העולם הזה בשם עולם הניסיון, וזו עיקר מציאות האדם בעולם, לעמוד בניסיון, ולפי הצער משתלם השכר, כי בכך יגדל ניסיונו ותרבה מעלתו. על מה גדלה חיבתו של אברהם אבינו בעיני הבורא? בזה שהתנסה בעשרה ניסיונות ועמד בכולם. והניסיון הגדול ביותר, ניסיון העקדה. עד שביקש אותו הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך. קח נא, נא זה לשון בקשה. משל למלך שעמדו עליו מלחמות הרבה, והיה לו גיבור אחד וניצחם. לימים עמדה עליו מלחמה חזקה, אמר לגיבור, בבקשה ממך, עמוד לי במלחמה הזו, שלא יאמרו ראשונות, אין בהם ממש. אף הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, ניסיתיך בכמה ניסיונות ועמדת בכולם, עכשיו עמוד לי בניסיון הזה, שלא יאמרו אין ממש בראשונים, בכל תשעת הניסיונות הקודמים. מה היה הקושי הנורא בניסיון העקדה, שזה כאילו המלחמה הגדולה ביותר? שאל הסבא מנוברדוק. הלא אברהם אבינו ידע שהחיים והמוות ביד השם. והוא ידע שאין מרוויחים מעבירה. ואם הוא לא יעמוד בניסיון, היבצר מהבורא לקחת את נפשו של יצחק? מה, אם אברהם לא ילך ויעקוד את הבן שלו, אז הוא יישאר? אם ירצה השם לקחת אותו, אין בעיה. איך יכול נברא לעבור על דעת בורא? ועוד, הלא כל לידת יצחק הייתה בנס. אברהם ושרה זקנים באים בימים, והמתנה הזאת זיכה אותם הבורא התברך שנתן להם את יצחק בגיל 90 ובגיל 100. ואתה הוא מבקש ליטול אותה בחזרה, זה רק פיקדון. הלא שלא היא המתנה הזאת, האם רשאי אברהם לסרב? האם הוא יכול בכלל לסרב? אז מה הניסיון כאילו? מה פה הניסיון? נתנו לך, עכשיו לוקחים לך. ברצונו נתנה להם, ברצונו נתנה מהם, נתנה לנו, מה הבעיה? השם עושה בשלו מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה. מי יכול לעמוד מול ולומר לא? אבל יש לנו לרומם את המושגים שלנו בעניין ניסיון העקדה. נאמר בה, ויקח את המאכלת. ישראל אוכלים שכרה בכל דור ודור. היא נקראת מאכלת כי אנחנו אוכלים את השכר שלה כל ימי היותנו. לא אמר שיקח את הסכין, המאכלת שאוכלים ממנה, מתפרנסים ממנה עם ישראל בזכות זה. כידוע היה אברהם אבינו עמוד החסד. חסד לאברהם, כמו שלמדנו אתמול בדרשה בנתניה. ואברהם ידע שדור המבול נכחד בעוון הגזל, ובגלל ההשחתה שבין האדם לחברו, כי מלאה הארץ חמס. והוא ידע שעולם חסד ייבנה, כמו שהסברנו אתמול. נוח ובניו נטבעו לגמול חסד עם כל בעלי החיים שבעולם, בשם בן נוח העיד לפני אליעזר עבד אברהם, צער גדול היה לנו בטבע,
בריאה שדרכה לאכול ביום, האכלנו אותה ביום, שדרכה לאכילה בלילה, האכלנוה בלילה. ופעם אחת ויחידה אחר נוח לזון את הארי, ופגע בו ועשהו בעל מום. בעליו נאמר, הן צדיק בארץ ישולם. כזו שלמות נדרשת במעשה החסד. שאפילו את השנה נותן לכולם בלי לישון, בלי כלום. כל הזמן לאכול בזמן, ופעם אחת אתה מפספס, כבר מגיע לך להיות נחה. אז מה היה התיקון של העולם? היות והעולם חטא בחסד, והם גזלו וחמסו ולא עשו חסד, כדי לבנות עולם שיבנה שוב פעם על יסוד החסד, הכניס הקדוש ברוך הוא את נוח לטבע, שבמשך שנה שלמה יעשה רק חסד. חסד עם בעלי חיים. לתרגל חסד, שזה יהיה ב-DNA. כשיצאו מהטבע ידעו שכל העולם צריך להמשיך לחיות רק על פי החסד. וזה מה שהוא אמר לאליעזר עבד אברהם וגם לאברהם. ואברהם אימץ את הדבר הזה והבין את הכל. הבין אברהם אבינו שזוהי התביעה העיקרית של הקדוש ברוך הוא, שחסדו מלאה הארץ. וכתוב בפסוק בתהילים נ"ב, וחסד אל כל היום. והפך להיות עמוד גמילות החסד בעולם אברהם אבינו, והורה לכל שזה רצונו של בורא עולם. באותה תקופה היו אנשים מקריבים לאלוהיהם קורבנות אדם. לא למולך בלבד, וכמשע מלך מואב שחלה בנו בחורו לעולה על החומה, ככתוב במלאכים ב' ג' כבזן, ואברהם אבינו לימד אותם שהשם אלוהי חסד ורחמים, ואינו חפץ בקורבנות כאלו, ככתוב, האתן בחורי פשעי, פרי ותני חטאת נפשי, כאילו, מה אני אתן את הבחור שלי תמורת פשע שעשיתי כאילו קורבן במקום הפשע? את פרי בטני אני אתן כנגד חטאת נפשי? הגיד לך אדם מה טוב, ומה אדוני דורש ממך? מה? כי אם עשות משפט ואהבת חסד. מה שלימדנו אתמול בנתניה. וכתב הרמב״ם בהלכות עבודת כוכבים פרק א' הלכה ג', שהתחיל אברהם לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם ולהודיע שיש אלוה אחד ולא ראוי לעבוד. והיו מתקבצים אצלו ושואלים על דבריו, מקשים קושיות, שואלים, יש לי שאלה, יש לי שאלה. והיה מודיע לכל אחד ואחד כפי דעתו עד שהחזירו לדרך האמת. מה זה לפי דעתו? כל אחד איך שיסתדר ויבין את מה שצריך להבין. ונתקבצו אליו אלפים ורבבות, והם אנשי בית אברהם, ושתל בליבם העיקר הגדול הזה, וחיבר בו ספרים. אז לא היה דיסקים וקלטות, אז הוא חיבר בו ספרים. באחרי ששמעו לקולו, ודבקו באמונתו, והרבו במעשה חסד כהנחייתו וכרצון הבורא, וחדלו מקורבנות האדם, מצטווה עכשיו הנביא שלהם ומורה דרכם לקחת את בנו יחידו ולעלותו לעולה. איך יעמוד בפני התקפות שלהם עכשיו? ומה ישיב לשאלות? אתה אמרת שלא להקריב קורבן אדם, ואתה הולך להקריב את הבן שלך? הרי ינטשו, ישובו חלילה לסורם, בעבודת חייו מה תהיה עליה? כל הנפש אשר עשו בחרן ילך לטמיון, והרבבות שדבקו בו בארץ ישראל. אלא מה נאמר באברהם אבינו? אחות לנו כתנה. זה אברהם, אחות. שאיחה וחיבר את כל באי עולם לקדוש ברוך הוא, והקנה לקדוש ברוך הוא שמיים בארץ, וכל זה יעלה בתוהו חלילה.
כמה חילול השם עלול לגרם. יא בביי, כולם מבינים בחילול השם. חילול השם, כולם. ואברהם אבינו עמוד החסד, שהטיף לחסד והרבה חסד, ולמד שהקדוש ברוך הוא חפץ בחסד, כובש את רחמיו. זה לא הרב הרחמן שרוצה אותו דרשן. לא, הוא לא מוכן שיהיה לו רב כזה. מתאכזר על הבן שלו לשחוט אותו? יואו, זה רב זה? כבש את רחמיו לעשות רצונו יתברך בלבב שלם, ללמדך שכאשר נדרשים, חייבים למסור עבור אהבת השם גם את השיטה. אם השיטה שלך חסד, יכול להיות שיגיע הרגע שאתה תצטרך להיות אכזר. איך הוא אמר? לא רוצה רב אכזר, רק רחמן, רחמן. אברהם אבינו לא ראוי להיות הרב שלו. הוא באמת לא הרב שלו, כי הוא לא הולך בדרכו. הוא הולך בדרך האינטרסנטים. כמו רוב הרבנים, אינטרסנטים. היצור בה דם רחמי לבני מטה, משום זה לא מוכח לו במילה דשמיה. למה אוהבים את הרבנים האלה? הם לא מוכרים, רק תותים מוכרים להם, תותים. אז אנשים אוהבים את זה, למה? מפרגנים להם, אומרים, נשמה, אחותי, אחי, אחותו, זה מפרגנים להם רק. אבל לא מוכיחים אותם בדברי תורה. מה זה? לא הוכיח, צריך להיות רחמן, צריך להיות רחמן. רק להגיד דברים טובים, רק לרחם. אז לומדים מאברהם שצריך לפעמים לעקוד את השיטה. הוא לא עקד את הבן שלו, הוא עקד את השיטה. לעקוד את הבן, מה הבעיה הזה של השם? השם אומר, תעשה ככה, מה, אם הוא אומר, תעשה ברית, הוא לא עושה ברית? מה, אני אטיל בו מום? לקח את הילד שלי ביום השמיני, אני אטיל בו מום? איך אפשר לבקש כזה דבר? זה עקדה קטנה, וזה עקדה גדולה. מי שאמר את זה, אמר את זה. מה הבעיה? לא הבנתי. הוא עקד את השיטה. זה היה עומק הניסיון של העקדה. כי אברהם היה עמוד החסד, חסד לאברהם, ובעקדה הוא מסר מידתו לרצון בוראו, ואחז במידת היראה. בעקדה הוא מסר את המידה שלו לרצון בוראו ואחז במידת היראה. לכן נאמר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. כי הוא אחז במידת היראה ואישרו שהוא ירא אלוקים. לא חסד עכשיו, עכשיו יראה. וכבר כתבו בספרים, באוהב ישראל ובזרע הקודש, שזהו שתמה יצחק אבינו עמוד היראה. יצחק אבינו תמה על אביו. ויאמר יצחק אל אברהם, אבי, אבי, אתה אבי, אתה בחינת החסד. איך אתה הולך לקיים את הציווי של העקדה? הרי אתה אבי, מי זה אבי? חסד לאברהם. אז איך אתה הולך לעקוד אותי? ויאמר, הנני וני. עכשיו אני במידה שלך, של בני. מה המידה שלך? גבורה? אז אני עכשיו הנני וני. עכשיו אני הולך במידה שלך. כי זה הניסיון שלי. הניסיון שלי להיות הנני וני. אני צריך להיות כמוך עכשיו. פחד יצחק. עכשיו אין מידת החסד, אני לא אבי, אני הנני בני. נסביר יותר. במדרש בבראשית רבה למדלת יוד אמרו, מה בין הצדיק לרשע? הצדיקים ליבם ברשותם. הם לא יכולים לעשות משהו אחר, רק מה שהלב אומר להם. אני רחמן, אני רחמן, לא יכול להתאכזר, אני רחמן, אני רחמן. זה רשעים. אדם שלא יכול לשנות מידתו הוא רשע. רב שהוא רק רחמן הוא רשע. כי רשעים מסורים ביד לבם.
מה פירוש שאתה לא יכול לשנות את המידות? פעמים צריך כך, פעמים צריך כך, כמו שראינו אצל שאול, כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. חייב לשנות את המידות, ואם לא, אתה תהיה גרוע יותר. מה בין צדיק לרשע? הצדיקים ליבם ברשותם, והרשעים הם ברשות ליבם. ההבנה שגורה והיא נכונה, שהצדיקים הם כעץ שתול, ההחלטה שלהם נחושה, ההסכמה שלהם נמרצת ונחרצת, אבל הרשעים הם כמוץ אשר תדפנו רוח. ואם דלת היא, הוא פעם פה, פעם שם, לפי האינטרס, כל תאווה סוחפת אותם, ואין מעצור לרוחם. אבל יש עומק רב יותר. מה העומק יותר של מה בין צדיק לרשע, שהרשעים ליבם, הם ברשות ליבם? יש עומק רב יותר. שכל אחד וליבו, הכוונה, שיטתו ודרכו ייחודית. יש כאלה אומרים לך במפורש, הלב שלי לא נותן לי. הוא אומר לך בגלוי, הוא לא מבין אבל שהוא אומר שהוא... הוא אומר, הלב שלי לא נותן לי. איך אני יכול לעשות כזה דבר? הלב שלי לא נותן לי. אז מה אתה? רשע. למה? רשעים מסורים ביד ליבם, הלב לא נותן לו. מה פירוש לא נותן? הלב צריך להתהפך לפי רצון הבורא. פעם צריך חסד עם העולם, ופעם צריך גם לעקוד את הבן, מה לעשות? אתה צריך להשתמש במידות לכבוד השם יתברך. מה זה נקרא ליבו? זה שיטה ודרך ייחודית. עכשיו יובן מה שאמר רבי יוחנן בעירובין נון ג' 12 תלמידים היו לו לרבי הושעיה, ו18 ימים גדלתי ביניהם, ולמדתי לב כל אחד ואחד, בחוכמת כל אחד ואחד. מה פירוש לב כל אחד ואחד? את שיטתו, שיטתו, בדרכו הייחודית של כל אחד ואחד מהתלמידים של רבי הושעיה. ועל דרך שאמרו שחמישה תלמידים היו לרבן יוחנן בן זכאי, והיה מונה שבחם. כל אחד במעלתו הייחודית, כל אחד והאפיון שלו. והרשעים הם ברשות ליבם. הנטייה שלהם שולטת בהם, והם לא מסוגלים להתנתק ממנה. לא יכול, הלב שלי לא נותן לי. חושבים שזה מעלה. הלב שלי לא נותן, לא יכול, אני רחמן, אני לא יכול. זה רשע. והצדיקים ליבם ברשותם. מה זה ליבם? השיטה שלהם ברשותם, למסור אותה לבורא לפי רצונו. פעם חסד, פעם יראה, פעם תפארת, לפי העניין. כשמתבוננים מבינים שזה עומק המדרש שאמרו חכמים זכרון לך במחילתה בחודש שי, שלפני מתן תורה חיזר הקדוש ברוך הוא על כל אומה ולשון, שאל אם מוכנים לקבל, שאלו מה כתוב בה, אמר לא תרצח, מי אנו? ישמעאל לא תגנוב, מי אנו? וכן כל אומה ולשון, זאת אומרת, כל אומה יש לה דרך, אפיון ושיטה. והם מוכנים לקבל כל התורה וכן כל המצוות, אבל לא מוכנים לוותר על השיטה. לא מוכנים לוותר על המהות והאפיון. רק עם ישראל אמר, נעשה ונשמע. פעם ככה צריך, פעם ככה, מה שתגיד, מה זה משנה, מה שתגיד. הם אמרו, לא, אנחנו בלי לרצוח, לא, זה השיטה שלנו. אנחנו בלי גניבות לא יכולים. בלי נעוף לא יכולים, אנחנו לא יכולים. זאת אומרת, אלה רשעים. אבל עם ישראל צדיקים, נעשה ונשמע. מה אתה אומר עכשיו? אסור לעקוד? אסור. מחר אתה אומר, כן לעקוד? כן לעקוד. מה, מה? הפשע אסר או פשע יתיר, מי שאומר, יכול להגיד כך ולהגיד כך. שמעתי מהרב אברהמסקי, זכר צדיק ברכה, שאצל רבי חיים מבריסק, זכר צדיק ברכה, אי אפשר היה לדעת מהן מידותיו. כי הכל עשה על פי התורה וההלכה. הכל היה כפוף לרצון השם יתברך. כמובן שהדרשן הזה לא היה בוחר ברב מבריסק, כי הוא לא רחמן. נטו רחמים. הרב מבריסק שצריך היה להיות רחום, היה רחום מעין כמותו.
וכשהיה צריך להקשות את ליבו, היה מקשה את ליבו. כשהיה צריך להיות וטרן, היה מעין כמותו. וכשצריך לעמוד על קוצו של יוד, הוא עמד על קוצו של יוד. מעין מה שאמרו על דוד, שגם הוא לא רחמן מספיק. הוא ודאי שלא היה הרב של הדרשן הזה. ומעין מה שאמרו במועד קטן תזן, על דוד המלך, כשהיה יושב ועוסק בתורה, היה מעדן עצמו כתולעת. ובשעה שיצא למלחמה, היה קשה כעץ. צריך. בין ברכה, אומר רבנו בחייה, בין בקשה. כשמוכיחים את האנשים, פעמים רכה, פעמים קשה. לפי הזמן, לפי האנשים, לפי המקום, לפי העניין. ובזה נבין עניין חשוב. התקשו בו רבים. יעקב אבינו עליו השלום היה עמוד האמת. תיתן אמת ליעקב? אז איך מתיישבת מידתו שהוא התחזה לעשיו וקיבל את הברכות בעורמה ואמר לרחל, אמר גם לרחל שהזהירה אותו מרמאות אביה, אחיו אני ברמאות. צריך ללמד את דייזי קרייזי שהוא צריך להתנהג עם לבן בדרך פטלטול ואיננו דרך אמת. איך? איך? מותר שקר? אסור שקר? שקר? אסור שקר? קרייזי? אסור שקר? איך יעקב אינו שקר? בטח היית קורא לו אמנוני אייפוני, אה? כי הוא שיקר. איך הוא שיקר? הוא אומר, אני אחיו ברמאות. עם עיקש תטפל, ועם נבר תתברר, כל אחד לפי מידתו. פעמים כך, פעמים כך, תלוי לפי העניין. אבל האמת, הוא קורא לעצמו כל האמת וכולו שקר. אבל האמת, שדווקא משום שהייתה זו מידתו של יעקב אבינו, דווקא בגלל זה מידתו, היה לו ניסיון בה. האם הוא יעקוד את השיטה או לא יעקוד אותה? למה אם הוא לא יכול להשתנות, זה רשע. רשע מסור ביד ליבו, לא יכול להשתנות. אז זה המבחן. והודיע לו רבקה, שנאמר לה בנבואה שעליו להתחזות לעשיו ולקבל את הברכות, וזה היה קשה עבורו כניסיון העקדה כמו לאברהם אבינו, כי גם הוא צריך לשנות את השיטה. ואמרו שהיו דמעות מנשרות ונופלות מעיני אברהם עד שהייתה קומתו משוטטת בדמעות ופער פיו בבכייה וגעה געייה גדולה בשעה שהוא עוקד, עין במר בוכה ולב שמח. שמח שעושה את מצוות השם, אבל כנגד המידה, קשה לו, הוא עוקד את המידה שלו. כתב רבי ישראל מסלן, זכר צדיק לברכה, באבן ישראל, שאף על פי שהלך בשמחה לעקדה כהולך לחתונת בנו, המור רגשותיו בעל כורחו. אתם יודעים מה כתוב? שאם היה בא הקדוש ברוך הוא בדין עם אברהם, היה דן אותו על זה שירדו לו דמעות. גם זה לא היה צריך לרדת. היה צריך לעמוד בניסיון באופן כזה, שגם דמעות לא יהיה לו. אתם שומעים? וכך היה כאשר בא יעקב אבינו לפני אביו. כתוב בילקוט שמעוני שנשפכו מים על ברכיו. ירד לו קטנים. והיה לי בו רפק השעבה, איך הוא הולך לרמות את אביו. וזימן לו הקדוש ברוך הוא שני מלאכים. אחד לימינו ואחד לשמאלו. והיו חזין אותו במרפקו כדי שלא ייפול. כי באמת היה עמוד האמת לאמיתה. וכשנדרש לשנות בדבריו, נחרד ואמר, פן ימושני אבי
והייתי בעיניו כמתעתע. מה זה כמתעתע? מתעתע זאת אומרת, מפרשים בגמרא בסנהדרין צדיק ב', והייתי בעיניו כמו עובד עבודה זרה. כי נאמר בעבודה זרה, הבל המה מעשה תעתועים. ירמיה יוד. זאת אומרת, תעתוע זה עבודה זרה. והייתי בעיניו כמתעתע, כמו עובד עבודה זרה, רחמנא ליצלן. אז יש לנו מושג במבט כזה, שיעקב מתייחס אל השקר כאל עבודה זרה. וזו הייתה מידתו, והוא מסר אותה לכבוד הבורא ולרצונו, ובכך הוא עמד בניסיונו, ובזכות זה קיבל את הברכות. כי צריך לפעמים לעקוד את השיטה. נו, עכשיו, כשאנחנו יודעים כבר זאת, יפקחו עינינו להבין, בגמרא, במגילה יוד ג' דרשו את הכתוב, לא יגרע מצדיק עיניו ואת מלאכים לכיסא. מה הפירוש? לא יגרע מצדיק עיניו, הקדוש ברוך הוא נותן עיניו במעשי הצדיקים, לשלם להם אף לימים רבים מידה כנגד מידה, עד אשר עם מלאכים יושיב אותם. הוא רואה את כל הניסיונות שעומד הצדיק, והוא ישלם לאחר זמן ויושיב אותם לכיסא המלאכים. פסוק באיוב זה, למד בו. בשכר צניעות תקשיבו טוב, שהייתה בה ברחל, שמסרה את הסימנים ללאה, זכתה ויצא ממנה שאול. מה זה הצניעות שהייתה בה ברחל, שהיא מסרה את הסימנים ללאה? והוא צניעות שלא התפרסם הדבר שמסר לה סימנים. זכתה ויצא ממנה שאול. ומה צניעות הייתה בשאול? אחרי ששמואל בישר אותו שהוא נבחר למלך, פגש את הדוד שלו כשהוא חיפש את האתונות. וכתוב בפסוק, ואת דבר המלוכה לא הגיד לו אשר אמר שמואל. אדם שאמרו לו שהוא הולך להיות מלך ישראל, איך הוא קופץ? איך כל מישהו פגש? אתה יודע מה אמרו לי עכשיו? שמואל הנביא בא, אמרתי, אני המלך. שום מילה הוא לא מדבר. שום דבר. איזה צניעות, איזה צניעות. איי, איי, איי. זה ממש כמו הצנוע דור רעי, שאמר, שהוא אמר לרבנים שהוא מוכן לא לפתוח מפלגה אחרת נגד מרן, הוא מוכן שישים אותו גם מקום 15, כי הוא בטוח שגם יהיה יותר מ-15. רק אחר כך הוא נלחם לזרוק את השניים שהיו לידו מהראש דרקון של שלושה, והחליט שרק הוא ואין הוא ורק הוא ואין בלתו. מה עם 15? לא, הוא היה צנוע באותה שעה. איזה צחוק. אני אומר לך, זכינו לדור מלא רצנים, מלא לצנים. אז הוא היה צנוע שאול, הוא הסתיר, הוא הצניע את זה שהוא נמלך. וכתב המהרשה, שמכלל צניעות הוא, שלא יודיע אדם מעלתו, כנאמר יהללך זר ולא פיך. גם בזה לפעמים כתוב, במקום שאין מי שיהלל, אין זר שיהלל, אז יהללך פיך. הגמרא מביאה שתי דעות ועוד דעה, כי תלוי לפי המקום והזמן. מקום שנצרח, אין ברירה. מקום שלא, לא. וזכה שאול, ויצאה ממנו אסתר. אתם רואים, הצנועה רחל זכתה בשאול הצנוע, והצנוע הביא צנועה את אסתר. שהיא הייתה צנועה בהרבה עניינים, כמו שכתוב, והגיע תור אסתר לא ביקשה דבר. וכתוב, ואין אסתר מגדת, עמה ומולדתה מצניעה,
כל זה בכלל הצניעות, כעין שאמרו בשאול. עד כאן דברי המהרש"א. טוב. הצניעות והשתיקה הם הדרך והשיטה. זהו אפיונו של שבט בנימין. רחל הביאה את בנימין, וזה האפיון של בנימין. כמו שאמרו במדרש באסתר רבה ו' ב', אין אסתר מגדת מולדתה, מלמד שתפסה שתיקה בעצמה כרחל זקנתה. שהיא תפסה פלך השתיקה. איזה שתיקה? מה היא שתקה, רחל? לא סיפרה לי יעקב שמכניסים את לאה לחופה במקומה. הייתה יכולה להגיד לו, תשמע, מחליפים אותי, תשים לב. עמדו כל גדולי זרעה בשתיקה. העמידה דורות של שתקנים. רחל תפסה פלך השתיקה. ראתה סבלונותיה ביד אחותה ושתקה. ראתה את כל המתנות שהיא מקבלת ושתקה. הבן שלה בנימין תפס בשתיקה. איך אתה יודע? האבן שלו בחושן הייתה ישפה. לומר שיודע היה במחירת יוסף ושותק. בנימין ידע במחירת יוסף ושותק. לא מגלה לאבא. מה זה ישפה? נוטריקון יש פה. יש פה ושותק. יש לו אפשרות לדבר בפה את מה שהוא יודע ושותק. זה האבן שלו בחושן. ישפה. שאול היה בן בנה. כתוב ואת דבר המלוכה לא הגיד לו. לא אמר לדוד שלו. ואסתר... גם כן מזרעה של רחל, אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה. כתב מרן החתם סופר בדרשותיו, חלק א', קוף צדיק ד', ג', שכמה צדיקים היו ראויים להצלת ישראל בימי החשברוש. לא רק מרדכי ואסתר. אבל כדי להשפיל את המן, שהלשין בלישנה בישה, שהוא הלשין בלשון הרע, לאחשוורוש והוציא דיבתם של ישראל רעה, הוצרכו לזכות בנימין דווקא. למה? כי יש פה ושותק. צריך את המידה הנגדית. הוא יש לו פה לפעור על ישראל, צריך שיבוא אחד ששותק בשביל להוריד אותו. ובכך את יחדה אסתר. עכשיו שאנחנו יודעים את זה, מתחדשת לנו ההבנה חדשה בדברי מרדכי לאסתר. מה הוא אומר לה? כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. בפסוק מוקשה. מה כפל המילים החרש תחרישי? ידועה דרשה בגמרא בבבא מציעא למד א', השב תשיבם, שלח תשלח, הוכיח תוכיח, עזוב תעזוב, הקם תקים, נתון תיתן. הדרשה אומרת אפילו 100 פעמים, לכן נכפל תמיד. אבל מדוע פה הוא כפל? ומה זה שאמר, ואת ובית אביך תובדו? מילא היא, אם היא תחריש. אבל למה בית אביה? ואך מי הוא בית אביה ומדוע יובד? עכשיו, אחרי שלמדנו את כל הנושא, מובן הכל. השתיקה הייתה שיטתה של אסתר. וזו שיטת בית אביה מדורי דורות. כתוב רחל אחזה בפלך השתיקה, ואחריה בנימין ושאול ואסתר. לא ביקשה דבר, אין אסתר מגדת. אז אמר לה מרדכי, אבל כעת צריך לבוא ולדבר.
זה הניסיון שלך, למסור את השיטה שלך לרצון הבורא יתברך. כי אם החרשת החרישי בעת הזאת, החרשת החרישי אפילו 100 פעמים, ותמשיכי לחריש כהרגלך ודרכך כמו שתמיד את מחרישה, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. יש עוד צדיקים כמו שאמרנו, אבל את ובית אביך תובדו. למה? כי התברר למפרע שזה תכונה וטבע בלא הנהגה לכבוד שמיים שנמסרת כשנצרח לכבוד השם. אחרת זה רשעות, כי מסורים ביד ליבם. אתם לא יכולים לשנות את השיטה, הלב לא נותן. אין דבר כזה, צריך למסור את השיטה וללכת הפוך ממנה במקום שצריך לכבוד השם. ולא נתבהר שבזכות תכונה זו זכתה למלכות, כמו שלמדנו. לא יגרע מצדיק עיניו ואת מלאכים לכיסא, והיא זכתה למלכות. אבל אם זה תכונה טבעית גרדה, אין מגיע עליה שכר. אם את החרש את החרישי, איי איי איי, את ובית אביך תובדו, יתגלש כל המידה הזאת, זה סתם טבע, כמו אנשים, כמו הרשעים שיש להם טבע, והם לא משנים אותו. לא! ומי יודע אם לעת כזאת, הגעת למלכות. ועמדה אסתר בניסיון, שברת השתיקה והצילת ישראל. לא רק זה, היא גם נכנסה בשעה שהיא סיכנה את חייה, כי היא לא נקראה למלך, והיא באה לפתוח את פיה ולומר לו, זה המן הרשע, הוא עשה כך וכך, צר ואויב. אמנם היא הצביעה אפילו על החשברוש, רק איתה אותה מלאך, אבל היא עמדה בניסיון, היא לא שתקה. אז כמה זה מחייב אותנו עכשיו? אברהם אבינו מחייב אותנו, יעקב אבינו, אסתר המלכה. כי חייב כל אדם לומר, אמתי יגיעו מעשי למעשה אבותי אברהם יצחק ויעקב. אז כמה השיטה מטומטמת של הדרשן, רק רב רחמן נטו רחמים, זה הרב שלי, אם תבחר רב אחר אתה מת. חי מת, איזה שטוטניק. טוב, מה אתה מצפה מאחד ששלוש וחצי שנים דורש? וקורא איזה מעשיות, ומהם הוא מפרש לפי ליבו את מה שהוא רוצה. מה אתה יכול לצפות ממנו? וכמוהו יש מאות כבר שצצו. כל אחד מוצא סיפורי צדיקים, ומחליט על פיהם את השיטה שלו. מה שיתאים לו עם הציבור. וזה בכלל ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מה זה בכל מאודיך? בכל המאות שבעיניך. מה המאות שבעיניך? רחמים. תמסור את זה. תמסור את זה לשם. תהיה אכזר במקום שצריך. תמסור את זה. זה נקרא ואהבת בכל מאודיך. גם את המאות שלך אתה צריך למסור. כמו שאמר החפץ חיים לחתן שלו. אתה לא מתלהב מממון, כשכתוב בכל מאודיך זה ממונך, כי בדרך כלל רוב האנשים, מה מאוד מאוד שלהם ממון? אבל אתה לא נמשך אחרי ממון. אז מה אתה תמסור? גם את התורה שלך, גם את המצוות שלך. כשהשם יבקש, ביטולה הוא קיומה. מה שהוא יבקש, זה מה שאתה צריך לעשות. זה נקרא בכל מאודיך. צריך למסור גם את העיקרון, היסוד, הדרך והשיטה, לכבוד השם ידברה. רבי חנניה אומר רגע שהוא אומר, עושו הקודש בכל זה קודש ישראל לפי כוח, הרבו לו מטרו מסוות שנה אמור אדנו וסלמאן סדגו יגדיל תורו ויעדיר.